הוא הציע, הוא עלה, ראה את הקומה, הציע מחיר, והמכרז עלה. לפני המכרז, והוא היה בין המתחרים החזקים. היה לו חבר שפיתה אותו, חבר טוב. אמר לו, בשביל מה אתה משקיע בקומה 17? יש לי הצעה טובה ברומניה לקנות שטחים, יש לך כסף, היה לו סכום גדול. בוא, קנה שטחים שמפשירים אותם ברומניה, עתידנים להקים שם מגדלים, אנחנו נהיה בין המיליונרים בעולם. טוב, הוא התפתה. והלך והשקיע את הכסף, במקום לקנות את הקומה, השקיע את הכסף ברומניה. בהמשך התברר שלא דובים ולא יער. כל השטחים שהוא קנה, המדינה אמרה, לא מפשירים אותם, זה שטחים שלא נועדו לבנייה, נשארים שטחים חקלאיים, המחירים רק ירדו וירדו, והוא הפסיד את המכנסיים שלו. הוא קנה אומנם בהרבה כסף, והוא לקח עוד הלוואה מהבנק. כל השטחים ירדו עד מחיר אפסי. שטחים שמגדלים שם תותים אולי, ויש לזה עונה בקיץ. חבר רימה אותו וברח. טוב, מיודענו הוא התחיל להידרדר. המצב שלו יצא בכי רע, הוא מכר את הווילה שלו, ולאט לאט אנחנו רואים פה איזה מגדל כזה גדול מתחיל להידרדר, ואנושים מחפשים אותו, הוצאות לפועל, מיסים לא שילם, משטרה מחפשת אותו, הוא הסתבך כמו שצריך. כל הסיפור היה משך כמעט 5 שנים. מיודענו כבר לא ידע מה לעשות, ואז הציעו לו שיקח הלוואה. הבנק לא רצה להלוות לו, הוא היה בעל חוב גדול לבנק, הוא לא ילווה כסף מהבנק. ואז אמרו לו, תפנה לשוק השחור, אין ברירה, אנשים מחפשים אותו, הוא ברח מהבית, הזכיר בית קטן, הוא והילדים ואשתו, הוא ברח מהבית. ורואים ממש סדרה של בן אדם, כמו שקורה לכל אחד מאיתנו, אם אנחנו לא נבין את השיעור הזה. כן? הקדוש ברוך הוא נתן לך כסף. מה עשית עם הכסף? לעצמך. ובאמת על האדם הזה, אני אפילו לא רוצה להגיד את המילה רע, כדי לא להקפיד חלילה, הוא באמת דאג רק לעצמו. טוב, חבר הבא אומר לו, יש איזו הלוואה בשוק השחור, כן? והוא אומר, אני מוכן, נותנים שם איזה 150,000 שקל, לפחות לשלם למס הכנסה, להתחיל, כי רצו לעצור אותו, להתחיל כל החובות שהוא נקלע אליהם. איפה מלווים? החבר אמר לו, בבניין עזריאלי, אני אבוא איתך, בקומה 17. אוי אוי אוי, קומה 17. זו הקומה שהייתי צריך לקנות אותה. עכשיו אני הולך להלוות משם כסף. תשימו לב איך גלגל מתגלגל. אבל זה לא פתאום קרה, זה הבן אדם משך את זה אליו. הביאו אותו לאותה קומה. והוא יושב עם האנשים שם, עולם שמלווים בריבית. אתם מכירים? אני לא יודע אם שמעתם על העולם הזה. והם נתנו לו את הכסף, תחתום פה, כן? לקחו צ'קים, מה שצריך. ואז הכסף אצלו בכיס, והוא ככה עולה בקומות לטייל, הוא רואה והוא זוכר את הזיכרונות שהכל היה פה רק עמודים, הכל נהיה יפה פה, משרדים, הכל שוקק חיים. וככה הוא עולה למעלה, הוא מגיע לקומה האחרונה.
לגג. אתם מכירים את המגדלי עזריאלי? הגג בנו אותו שאפשר להנחית שם הליקופטרים. והוא עולה למעלה ומסתכל על כל הנוף, איזה יופי. רק מה? הדלת נסגרה עליו, הדלת שהוא נכנס בה. ולא היה ידית בדלת, זה בלי ידית, זה עם זמזם, הוא לא הצליח לצאת. והוא דופק, שום דבר, אין קול ואין עונה. והוא מסתכל וצועק, הוא מסתכל מלמעלה אנשים, זה גובה 40 קומות, הוא צועק, מי שומע, מי בכלל חושב, כן? טוב, היה לו כסף ביד, אין לו כלום, היה לו חליפה, כסף, והתחיל לזרוק, כמה נזרוק כסף, האנשים יראו כסף משמיים, אז ירימו את הראש, כן? והוא זורק כסף משמיים, אף אחד לא מסתכל, רק אנשים ראו כסף, כולם ראו כסף שבא משמיים, חטפו את הכסף ברצפה, אספו, שמו בכיס וברחו. הוא ממש ראה אנשים שהם בורחים. כן? והגיע הלילה והוא נהיה רעב, שמש יוקדת, הכל חשוף. הוא אומר, הוא הרגיש פתאום, התחילו לעלות לו דמויות מהתנ"ך. הוא לא היה איש תורה, הוא לא למד תורה. אבל הוא אומר לי, הוא התחיל לראות את יונה הנביא. פתאום הוא נזכר בסיפור שהוא למד בכיתה א', בן אדם בן 50. למדתי היונה, וואו, אני יונה הנביא. רעב, מכה שמש, מוכה שמש. לא יודע מה לעשות, מה עוד אפשר לעשות? הוא זרק את כל הכסף. אולי אנשים התעוררו, אנשים גנבו, לא גנבו, מצאו כסף משמיים, שמו בכיס והלכו. ואז הוא התחיל לבכות, והתחיל לצעוק לשמיים. התחיל לצעוק לאלוקים, הוא אף פעם לא הכיר אותו. הוא ננעל בגג. והתחיל לצעוק לאלוקים. אלוקים, תעזור לי, אני עומד למות. ומשעה 9 בבוקר על הגג, כבר הוא ראה את המוות, גם שמש, גם בלי לשתות, גם לא לאכול. מה זה? צום, זה צום 9 באב, לעמוד בשמש על הים. חבר'ה, הוא סיפר את הסיפור. ואז ככה הוא אומר, הוא מספר את זה עכשיו. עכשיו, מה זה עכשיו? לפני 6 שנים הוא סיפר את זה. סיפר את זה בגלי היתר, אני חושב שהערכים הביאו את הסיפור הזה. זה לא סיפור שלי. ואז הוא אומר, הוא ביקש, תעזור לי, אני עומד למות. ואז הוא ישב לו, השמש שוקעת, הוא יושב ככה על הרצפה, ושהוא ישב, הוא ישב על הרצפה, הכל היה נקי, הכל מסוטט, יפה, הליקופטר, אין כלום. הוא ישב על אבנים, שהוא קם בשביל לנקות האבנים, ואז הוא קיבל רעיונות. משמיים, הוא נתן לי, ואז הוא אמר, אלוקים, נתת לי רעיון. תודה, יש לי רעיון. הוא לקח אבנים, התחיל לזרוק. זרק אבנים מהגג. האנשים חטפו אבנים בראש, התחילו להסתכל, התחילו לקלל. ואז הלכו, קראו לביטחון. הביטחון עלה למעלה, ישר תפסו אותו, עצרו אותו. הביאו אותו למשטרה, מסכן, רעב, צמא וזה, במשטרה התייחסו אליו יפה, ראו אותו גמור, בקושי הרים את עצמו. נתנו לו לשתות, נתנו לו עוגה, שירגע, שמו אותו. הכניסו אותו לחדר החקירות, ואז הוא הסביר, בכה על נפשו, סיפר את הסיפור. הוא אומר, אפשר לבדוק אותי, בואו נעלה לקומה 17, חתמתי על כסף, אין לי כסף, שקל, הכל זרקתי, נסגר, הוא הסביר בסוף. אמרו בסדר, האמינו לו, שוטר אחד האמין, שחרר אותו,
העיקר הוא שתה כוס מים, שתה קפה, אכל עוגה, חזר לו הנשימה. עבר זמן, כן? ואז הוא ישב עם עצמו, כן? אחרי כל הסיפור הזה. שנייה, כן? עוד פעם, רגע, רק להעביר שיעור, לא להיכנס. הוא ישב עם עצמו וסיפר את הסיפור בבית. הוא התחיל לעשות קידוש, עשה קידוש, זה מה שהוא כן ידע לעשות, זהו, תו לו, שום דבר, לא אהב יהודים, שנא את כולם, הוא חי ככה. ואז הוא פתאום העלה את הסיפור, סיפר את הסיפור למשפחה. ראיתם? היה לי כסף, זרקתי, אף אחד לא הסתכל, כולם לקחו, ברחו. כשאני זורק עליהם אבנים, כולם הסתכלו ועצרו אותי. ופתאום, באמצע שהוא מספר את הסיפור, לילדים ולאשתו, הוא פרץ בבכי. הם לא ידעו מה קרה. אבא, מה קרה? הוא פרץ בבכי, תנין. אף אחד לא הבין, אשתו ירגיע אותו, הביאו לו מים וירגיעו. הוא אומר, תראה מה זה. באו לו הרהורי תשובה. הוא אומר, מה שעברתי, אני גם עשיתי בחיים בעצמי. עד שהוא נרגע על הסבה. והוא אומר לעצמו, אני חתיכת חרא. השם נתן לי כסף, אני לקחתי וברחתי. אחרי שחטפתי אבנים, פתאום אני קורא אליך. אני באמת חתיכת דרק אמיתי. ואשתו אומרת, תירגע, אני לא רוצה להירגע. אני הדרק האמיתי. לא ידעתי להגיד תודה. אני לא בא לאף אחד בטענות. וזהו, אומר לי אשתו, גמרנו. אני מחר לא הולך לים. אני הולך לבית כנסת. וברוך השם, כל החיים שלו השתנו. מאותו סיפור שהוא עבר, הסיפור הזה רץ בכל המקומות, כולם מכירים אותו. אמרתי לעצמי, תראה מה זה. זה לא סיפור בשביל להעביר לנו את הזמן, חבר'ה. כולנו עוברים את זה. כולנו מקבלים כספים משמיים, מקבלים נשימה, מקבלים כוס קפה, הנה יש לי כוס קפה, איזה יופי, תודה לך השם, איזה טעים, אני אוהב קפה, בלי סוכר גם. חיה, תודה לך. אבל שכחנו להודות. וזה הנושא שלנו שמדברים על ביטחון. כפי שלימדתי אתכם אתמול, על חזקיה המלך, שבא הנביא ואמר לו, אין לך חלק לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, כי הוא לא רצה להביא ילדים. סיפור מורכב שם. ואמר לו, למה אתה לא הבאת ילדים? הקדוש ברוך הוא שלח אותי להגיד לך שאתה תמות, הוא אמר לו, תמות פעמיים. גם בעולם הזה אתה תמות, וגם בעולם הבא. ואז חזקיה פרץ בשאגה, כתוב שם בגמרא, צרחה, וצעק על החיים שלו. באו לקחת לו את החיים. והוא התחנן על החיים. ואז הוא פנה אל הקיר והוא התפלל. סיפרתי לכם, אמרת, זה לא סיפור, זה הלכה. משם למדו את ההלכה שמתפללים מול קיר. מהמלך חזקיה. וכתוב שם, ולא יראה את השם. לא יראה, ולא ראה את השם. מסביר שם הרד"ק, מה זה לא ראה את השם? מישהו ראה את השם? שאומרים לא ראה את השם, לא הכוונה לא ראה בעיניים, לא ראה בלב. המילה ראה זה אותיות יראה.
לראות את השם זה בלב, לא בעיניים, כי לא יראני אדם וחי. להרגיש, לשמוע, להריח, להבין. לא מקשיבים רק באוזן. כשעוברים את הכביש לא מקשיבים אם יש מכוניות רק. מסתכלים קדימה, הרמזור, באוזן, מריחים באף שאין עשן של מכוניות, אולי איזה משוגע יעבור פתאום בטירוף. לא עוברים רק עם האוזניים. כשאנחנו עושים אשמה ישראל וסוגרים את העיניים, מה אומרים? תקשיב עם כל החושים. שהם נתן לך מתנות, נתן לך מתנה, אמרת תודה, וככה כותב רבי סעדיה גאון, התודה שלך לא אחרי שהרווחת, באותו צרה שנשברת, שאין לך פתרון, אבל לא תודה של תלונה. יש תודה של תלונה, אתם מכירים? תגידי תודה כבר. טוב, תודה. מה תודה? אין לי אוויר. גם לי אין אוויר. זה תודה של תלונה. לא יתקרה מזה כלום. אני רווקה. תמשיכי להישאר רווקה עד סוף ימייך. השם רוצה תודה, שאת מבינה מה שאת עושה. כי הוא עכשיו נתן לך מכה, כי הוא מתייחס אלייך. הוא מתקרב אלייך. ביטוי של אהבת השם לנברא, הביטוי של הבורא לנברא זה דרך מכה. את אשר יואב יוכיח. אני לא מבינה אבל. גם אני לא מבין. אבל התודה צריכה להיות תודה. מה שעשית לי זה נכון. עכשיו זה נכון. כן? ואיך שאתה אומר את התודה הזאת, כותב שם רבי סעדיה גאון את הפירוש על המלך חזקיה, אותה תודה שאני אמרתי באותו רגע, זה לראות את האלוקים בלב. מה זה לראות? להרגיש. ואז פתאום בא לך פתרון. פתרון לא בא פתאום כשהסתכלת בטלוויזיה. פתאום אתה פונה ימינה, אתה רואה פתרון. פתאום אתה תסתכל בשמיים, פתרון. מי אמר לך להסתכל בשמיים? אף אחד לא יגיד לך את זה באוזן, הלב יגיד לך. מתי? שתגיד תודה. ההודיה שלך, אומר רבי סעדיה גאון, יש לך גילוי בלב. זה נקרא יראת שמיים. וזה בא לכמה שניות. ואז אתה מסתכל לשמיים, פתאום בא לך פתרון. אתה מסתכל לאדמה, אתה מוצא את המפתח שחיפשת. זה כבר ביטחון, חבר'ה. וזה החודש של ביטחון. היה חודש של ביטחון. אז אמרנו שני כללים. בשביל להגיע למקום הזה שאנחנו מדברים עליו, וכפי שאמרתי, וכפי שאנחנו מלמדים, נרגן, מפריד, אלוף. עוד פעם, נרגן, מפריד, אלוף. שאת מתלוננת, את מפרידה את הבורא ממך. את יכולה לקרוא תהילים ולהתפלל, כלום לא יעזור לך. גמרנו, השם לא איתך. תמשיכי להתפלל. השם יבוא עוד שנה בעזרת השם, יתגלה אליך. השידוך, תמשיכי לחפש עוד. אבל השם לא איתך, אז תמשיכי לחפש, כלום לא יצא מזה. רק לעייף אותך עוד קצת. עוד פגישה, אותם סיפורים, להתאפר ולהיות תחמדה. ואין לי כוח ועל הפגישות האלה, המזופתות האלה. גם לקדוש ברוך הוא אין כוח, אבל הוא עוזב אותך. לכי תסתדרי לבד. למה לא אמר תודה שאת רווקה? זה קשה. למה? כי זה קשה לי. אבל הוא עשה את זה. הוא רוצה שככה יהיה ברגע זה.
אז מה עושים? תודה, תודה, אבל תודה עם ריקוד. תודה, תודה, תודה על כל מה שנתת. עוד פעם, הוא רוצה לשמוע את זה. ואז זה מתחבר ללב. ואז הבורא מתחבר ללב. אבל רגע שירם טלפון לבן שלך, זה להתלונן. את יודעת מה זה להתלונן? להתלונן זה לזרוק את הבורא החוצה. וגם לפעמים יש כאלה כותבות את זה, אתם כותבים בוואטסאפ, אני מתה, אני רוצה למות, והיא מתלוננת עם מכתב חתום, היא חותמת שהיא רוצה למות. לא רק השם ראה את זה שהוא בורח ממך, גם אלה שסובבים אותך. גמרנו, נוריד אותה מהקו. אז מה הפתרון? תודה. תודה להשם. באותו רגע, לא מחר, עכשיו. זה העבודה. איך עושים את זה? פשוט אומרים. רבי סעדיה גאון כותב, זה קיצור דרך להביא את הקדוש ברוך הוא ללב. התודה. נכון שזה קיצור דרך, זה כמו, איך אני קורא לזה בחב"ד, תמיד קורא לזה, עזרה ראשונה. תמיד יש קופסה של עזרה ראשונה, נכון? בבית שנקבל איזה אופטלגין, איזה דיו, איזה ספיר, עד שנלך לטיפול. בינתיים רגיעה. התודה זה עזרה ראשונה. נכון, יש המשך לזה, נדבר על זה, עכשיו אני אספר עוד סיפור, איך עושים בהמשך. אבל עכשיו עזרה ראשונה. שיהיה לך חם בלב. ולא חם בלב שאני אמרתי לך מילה טובה. שאת נשענת על בן אדם. חם בלב מהבורא. תודה. מודים אנחנו לך. על מה את מודה? תגידי, הוא אומר, אני רוצה לשמוע על מה. שאני רווקה. ותעשי ריקוד. תעשה ריקוד גם אתה. ריקוד, שים מוזיקה, תרקוד. זה יהיה קשה, אתם תעברו ואתם תראו דברים, פלאות, פלא הבורא תראו בחיים. מה ההמשך? ההמשך, עכשיו אני אכנס לחב"ד. ועל זה אני אספר סיפור. אני לא יודע אם סיפרתי את הסיפור הזה, אבל כן, אני חושב שסיפרתי אותו, אבל אני אספר אותו עוד פעם, אני לא בטוח שסיפרתי אותו. הרבי הזה היה חסיד של הרבי הזקן, חסיד חב"ד נלהב, למדן, התחתן עם כלה, בת גילו, בת 14. אז היו מתחתנים, זה הגילאים, מי שיודע, לפני 250 שנה, זה הגילאים שמתחתנים, 14, 15. היא הייתה בת 14, הוא היה בן 14 וחצי, והם התחתנו. הם היו גרים בדרך כלל אצל השוור, אצל החותנת, שני הצדדים. במקרה שלנו, מיודענו, החסיד, חב"ד, התחתן והוא גר אצל הכלה, אצל ההורים של הכלה. וההורים של הכלה הם דאגו להם בדרך כלל 5 עד 10 שנים לפרנסה, לכלכלה, שהיו מתחזקים, ואז היו יוצאים לבית משלהם. ואז היא הייתה בהיריון, ואז הדיון שהיה במשפחה, מי יהיה הסנדק. אז הכלה אמרה, הסנדק שלנו יהיה רבי מרדכי מצ'רנוביל. היה צדיק הגאון מצ'רנוביל, ידוע בגאונותו, נפלאותיו. החתן שמע את זה, הוא אמר, אני לא מסכים. אני חסיד חב"ד נלהב, וידוע ליהודים שחב"דניקים, גם לטוב ולמוטב, עושים הרבה דברים גדולים, אבל בדברים הקשים הם עקשנים, שהם מאוד קשה להזיז אותם. זה אחד הבעיות הכי קשות של הגוף הזה, של החסידים, לא של הגוף חלילה. הם נתקעים באיזו תובנה והם לא זזים ממנה, או אני לא מוותר. ניסו לדבר, לא הולך.
טוב, אז החתן, האבא של הכלה, אמר לה, אין ברירה. בסדר, נעשה איפה שהוא רוצה. הסנדק שיהיה, מי הסנדק? הרבי הזקן, מי שהוא רוצה. הוא לא רצה את הרבי הזקן, אבל רצה איזה חסיד גדול, חב"ד. בסדר. אבל מה נעשה עם הרבי מרדכי מצ'רנוביל? לא נעים, אמרנו לו כבר, וזה צדיק גדול, יקפיד, ויהיה איזה צדיק, אתם יודעים מה זה הקפדה של צדיק? חלילה, זה גל עצמות. אז האבא הלך לדבר עם הצדיק מצ'רנוביל, ואמר לו, רבי, יש לנו קצת בעיה, וזה הרבי אמר, אני יודע, זה בסדר. אני אבוא כמו אורח, אין בעיה. אמרו לו, לא, זה לא הבעיה, רבי. הבעיה היא שאנחנו מפחדים, הם מפחדים שתקפיד, ושהרבי לא יקפיד, וזה... אמר להם, חבר'ה, אנחנו לא עסוקים בהקפדות. אני עסוק בדברים להביא יהודים ללמד, אני לא עסוק בהקפדות. ואני רוצה להגיד לכם דבר חשוב, שתלמדו אותו. כל העניין הזה של ההקפדות, זה תלוי אם האדם שעומד מולך הוא מאמין בזה. אם אתה מאמין שיקפידו עליך, זה יתפס בך, כמו בעין הרע. גם עין הרע קיימת, הגמרא אומרת קיימת, יש הרבה דרושים על זה, אבל הכל תלוי באמונה שלך. אם אתה מאמין בעין הרע שהם מסתכלים עליך, זה יתפוס אותך. ואם לא, זה לא יתפס בך. ואנחנו יודעים, ככה אומר הרבי מצ'רנוביל, הרי החסיד חב"ד הנלהב, הוא באמת לא מאמין בי. אז אין בעיה, הוא לא שם עליי, אז הוא לא מפחד מהקפדות שלי. אז בסדר, תעזבו, הכל טוב, לא קרה כלום. זה ככה הסיפור. לומדים מהסיפור הזה, שאם אתה מאמין בעין הרע זה תופס אותך. מאמין בהקפדות זה תופס אותך. במידות רעות זה תופס אותך. כתוב בתורה, מרובה מידה טובה ממידת פורענות. מרובה מידה טובה ממידת פורענות. מה הכוונה? אם בפורענות אתה מפחד, שאם אתה תאמין זה יתפוס אותך, קל וחומר בדבר טוב. שתאמין שהטוב בא מהקדוש ברוך הוא, קל וחומר, ואבא של הקל וחומר, שהטוב יתפס בך. זאת אומרת, כל הביטחון שלי בקדוש ברוך הוא, זה תלוי בי, בלי שום עניינים אחרים. כל מה שלמדתי והתפללתי וקראתי את שער הביטחון והאמונה ולמדתי הלכות, אני לא אשתמש בזה לביטחון. זה רק מאמן אותי לקראת הביטחון הפרטי שלי בקדוש ברוך הוא. למה אני לומד הלכות? למקד לי את הראש. למקד אותי מול הקדוש ברוך הוא. כשאני בא לחיים, אני לא בא עם הספר שער הביטחון ביד, אלא אני לומד להתאמן. אני קורא תהילים שיהיה לי בראש מונח, שזה המקום, הוא הקדוש ברוך הוא. שם נמצא כל החיים שלי, ממנו החיים, כל הלימוד שלי, כל התהילים שלי, כל התפילה שלי, שאני אצא לחיים. לא שאני אשאר על הכיסא, כי אחר כך דנים אותי, לא יצאתי לחיים. כמו שלמדנו בשיעורים שעברו. הגיהנום הכי גדול שאדם לא עושה כלום בחיים, זה גיהנום. טוב, למד, התפללת, קדימה לעולם גברת, לחפור בארות, לבנות קיר, תעשי משהו, תשירי, תרקדי, תביא קהל. עכשיו מתחילה העבודה, אבל שם אני צריך ביטחון בהשם. כל מה שהתפללתי היום, בשביל לפתוח שאתה השם, תביא לי קהל שישמעו שאני יודעת לשיר. אתה תמציא לי, אתה השם אלוקינו. הרבי היה מתוועד בהרבה התוועדויות, הרבי מלובביץ'. ובהרבה התוועדויות הרבי סיפר סיפור שחוזר על עצמו כמה פעמים. והסיפור היה
הסיפור היה שהוא סיפר על הבעל שם טוב. סיפור שחוזר כמה פעמים, והוא סיפר שפעם הבעל שם טוב היה צריך להגיע לעיירה רחוקה, והוא יצא לדרך, הוא לא לקח אפילו את המשרת, הוא יצא לדרך מהר, והוא היה צריך לעבור נהר גדול. אז הוא לקח את המעיל שלו ושם על המים, ועלה על המעיל, והמעיל לקח אותו לעבר הנהר והוא המשיך. ואז הרבי אומר ככה, כל אחד היום יכול לעשות את זה. זה שייך לנו, הרבי אומר. אני לא הבנתי למה הרבי חוזר על הסיפור הזה בהרבה התוועדויות. אותו סיפור, שמענו את הסיפור, מכירים, המחצלת וזה, רבי אבו חצר, הבעל שם טוב, אבל הרבי בא ומה להגיד משהו אחר. חבר'ה, זה שייך לכל אחד היום. אני הראיתי לך שאני עולה על הנהר, שגם אתה תעשה ככה. כי אתה יכול היום. כי שער הביטחון, אם יהיה לך ביטחון באלוקים, תנסו. אני אמרתי לבן שלי, היה לי פעם שיעור בגג, הייתי גר על דירת גג, אז סיפרתי את זה והתוועדנו וזה, פתאום קם מישהו אמר לי, הרב, אני קופץ עכשיו מהגג, זה היה קומה גבוהה. אני קופץ, אמרתי לו, אני לא נראה לי, ידעתי ש... אמרתי לו, אם יש לך ביטחון, תקפוץ. שים את החולצה, תשב על החולצה. הוא לא קפץ. אבל אתה צריך ביטחון נקי, בלי ספר ביד. אתה צריך להתאמן. בחודש הזה לעשות הרבה צדקות. כי זה החודש, היום אתה יכול לקבל את הביטחון לקראת, כמו שהרבי אומר, כתיבה וחתימה טובה עכשיו. אל תחכי ליום כיפור, ראש השנה, תלבשי לבן ותהיי מלאך השם. זה יפה ונחמד, זה מודרני, זה לא יעזור לך. מה שיעזור לך זה עכשיו. לכן אומרים כתיבה וחתימה טובה. לא אומרים מחר, היום. וזה הזמן שאפשר לחזק את הביטחון בהשם, ולפתוח שאתה תביא לי את האנשים, אתה תשלם לי את הרכבת, כי אין לי עכשיו. להסתכל רק עליו. וזה דורש נקיות כפיים. עכשיו, איך עושים? ביטחון. כל הזמן חוזרים. והיום באמת, כפי שהרבי אומר, עכשיו הוא ישים לנו את זה על הצד, כפי שהרבי אומר לנו, הרבי שבדור החדש, שהמנהיג של הדור החדש, מביא לנו את הסיפורים שהיו פעם, לא בשביל להעביר לנו את היום, להעביר לנו שעה. היום, אין היום על מי להישען, לא על החברים שלך ולא על החברות, היום הכל זה סלף. אם את תבכי לפני חברה, היא כאילו, היא בוכה איתך, היא צוחקת עליך. היום אף אחד לא יעזור לך. אנחנו לא אנשים רעים, אנחנו בתוך עצמנו. אז על מי נשען? אין, לפתוח בהשם. דברי איתו. אצל ברסלב הולכים לחצרות, ליערות, זה גם טוב. לא רוצה לחצר, ביערות יש ערבים, אל תלכי ליער. שבי על המיטה, שבי עם עצמך, דברי, בלי אנשים. פעם לבד, תהיי פעם לבד, בלי הצגה. תדברי איתו בשפה שלך. זהו, אין לי מילים יותר, אני רק איתך. איך עושים את זה? תודה. על המצב עכשיו. ואנחנו נראה ניסים. פלאי הקדוש ברוך הוא שמתגלה לנו בתור פלא בלב. היום אנחנו מסיימים את הפרק, לא כך קוראים לנו, זאבה ישים לנו את זה על הצג, את התניה. אנחנו נמצאים פרק י'. פרק י' זה פרק שמי שרוצה תשובה, כל פעם שואלים אותנו על צדקות, כמה צדקות, איך צדקות, כל העניינים של הצדקות, מי שרוצה יפתח את פרק י' ושם תמצאי את הפתרון. ומה שהרבי הזקן, מה זה הפתרון? בשולחן ערוך כתוב, אדם צריך לתת 10-20% צדקה
אמרתי, אתם מכירים שולחן, לא צריכים אותי שאני אסביר לכם שולחן ערוך. כמובן שמי שלא נותן, כבר כולם מכירים את זה, ראיתם את התוצאות מה שקרה. מי שכבר לא נתן, הוא כבר לא כאן, הוא בבתי חולים, השם ירחם. כי הגמרא אומרת, מי שלא נתן, זה הכל הולך לבתי חולים. טוב, 20%, כן, אבל בא רבי הזקן ומלמד אותנו שהגמרא היא פוסקת, כן? הגמרא היא פוסקת 20% ו10%, היא פוסקת למי שלא חטא מעודו. כפי שהרבי הזקן שם הסביר, כן? על מי מדובר? מדובר על אדם שהוא לא חטא מימיו, אבל לא בעל תשובה. הרי כל אדם אמור להוריד אור לעולם, כן? לכל אדם יש אור, כן? כמות אור שהוא צריך להוריד, הוא מוריד את זה על ידי מצוות בעולם. לכן שלחו אותנו לעולם 60, 80, 90 שנה עד 120, כל אחד שיקבל, כן? אז כל אחד צריך להוריד לעולם אור. מה קרה? והאור הזה אמור להאיר את העולם, לתקן את כל העולם הזה. אנחנו נשלחנו לתקן את העולם, 600,000 נשמות, 30, 100 מיליון יהודים, כמה שאתם רוצים שיהיו, כן? כל המטרה היא שאנחנו נתקן את העולם. כן, מנחם, אתה לא מסתכל, כאשר זיגמן, עכשיו הוא יושב בחדר, יש לו חם, הוא אכל נחש כנראה. עוד לא שמנו את זה, מתקשר עליו שעשים את זה על הצג, כדי להיכנס לפרק, ואז הוא מסביר שם שכל אחד מאיתנו צריך להוריד כמות אור. מה קרה שאדם לא הוריד את הכמות האור הזאת שהוריד? הוא בעל תשובה, היא בעלת תשובה. הוא חזר בגיל 15, 40, 50, 90, כל אחד חזר בגיל מסוים בתשובה. עכשיו הוא מתחיל להוריד את האור. מה קרה עם כל האור? הנה הוא שם את זה. כל האור שחסר, זהו חסר. על מי הוא נרשם? נרשם עליי. אני לא הורדתי את האור. עכשיו, את האור הזה שהייתי אמור להוריד, ואני חזרתי בתשובה בגיל 28, 30, 40, 50, לא משנה. אז את הכמות של 40 שנה שחייתי בלי להוריד את האור, זה נרשם עליי כחסר. השם נתן לי חיים, אני החסרתי את זה. אז הוא מסביר הרבי הזקן, איך אפשר להוריד אור שהייתי צריך להוריד לפני 10 שנים, 15 שנה? מה חשבת? היית במועדונים, הלכת להם בשבת, מה חשבת? הבן שלך ישלם עלייך? או שאני אשלם עלייך? מי ישלם את כל האור שהיית אמורה להחזיר? את צריכה להחזיר את האור, להוריד מצוות, לא עשית. בגיל 40 חזרת בתשובה. נו, נשים אותך בסדר, כל הכבוד, התחלת לשמור שבת, קידוש, אבל יש פה 40, 30 שנה מאחורה, שחיללת שבת, חלילה הייתי עם בעלך בלי מקווה, השם ירחם. אז איך מתקנים את זה? זה משהו חסר, יש לי מינוס של שנים. אז הרבי הזקן אמר, מסביר, שאדם עושה צדקה, כן? זה המצווה היחידה, צדקה. כל מצווה שיש, קיבלנו, היא מצווה מוגבלת. למשל, נר שבת, מדליקים עם נר שמן סומסומין, כתוב איזה נר מדליקים בזמן מסוים, כל מוגבל בזמן, במקום, בכמות, תפילין מניחים בבוקר, אז כל דבר יש לו את ההגדרה שלו, המוגדרת והמוגבלת. מלבד צדקה. צדקה, השם נתן לנו מצווה מאוד מעניינת, שהמצווה הזאת היא לא מוגבלת. מה ההוכחה? אני יכול לתת 10, 20, 50, 100, 150, אני יכול לתת בלי סוף. זה לא כמו כל מצווה שיש לה איזה כמות מסוימת. באמת, למה השם נתן מצווה כזאת שאני יכול לתת 10, 20, כמה שאני רוצה? למה? כי המצווה הזאת ניתנה במיוחד, הרי כל מצווה מורידה אור. אור מוגבל, שזה שייך לנשמתי, חלקי בעולם. אבל מצוות צדקה, בהיותה מצווה שהיא בלתי מוגבלת, היא ניתנה במיוחד לאותם אלה שהם החסירו את האורות בעבר, כן? ולא הורידו את האור 25 שנה, פתאום באו לעולם, חזרו בתשובה בגיל 25, התחילו לעשות מצוות, ואז הם מגיעים, עושים מצוות תפילין, שבת וכו' וכו' וכו', ציצית, אבל יש להם 25 שנה חוב. צריך לתקן את כל ה-25 שנה, להוריד את האור פי כמה, איך מורידים אור של 25 שנה. הדרך היחידה שאומר הרבי הזקן זה לתת צדקה, כן, בלי גבול.
זה שהגמרא כותבת שאדם ייתן 10-20% זה לאנשים שהם לא חטאו מימיהם. אז ניתן להם הגדרה למצוות הצדקה. כמו תפילין מוגדרות בזמן במקום, ונר בזמן ובמקום, ואתרוג זה בסוכות, כל דבר יש לו את הזמן שלו, שהוא מוריד את האור המוגדר והמוגבל, אבל לא צדקה. אדם שהחטיא את המטרה, אדם שחלילה התלונן וגרם לאנשים אחרים ליפול בגללו, כן? אז הוא הפיל אנשים, עכשיו לך תחפש אותם, את כבר נשואה עם מישהו אחר, אבל מאחורך יש שובל של אנשים שנפגעו ממך, איך תאספי? וזה פוגע בך בחיי הנישואים היום, כן? את לא מבינה מאיפה כל הצרות האלה, כי יש אור שחסר לך. אז הדרך היחידה שאומר רבי הזקן לתקן את האור שלא נעשה במשך השנים, זה לתת צדקה בלי גבול. זה מה שסיימנו אתמול. ולכן צדקה שהיא יורדת, שאדם בעל תשובה עושה צדקה, אצלו הצדקה היא בלי גבול, אז הוא מוריד אור חדש לעולם. הוא לא מוריד אור של 10% או 20%, בהיותו בעל תשובה הוא מוריד אור גדול שמתקן לו את כל העבר שלו שהיה חיסרון באור. וכמו שאמרנו, עם זה אנחנו נכנסים ליום ראש השנה, אנחנו נכנסים ליום כיפור, כמו שהיה כתוב שם, צדקה ותפילה. מורידים את הגזרה. כן? והנה, בוא ניכנס לפרק של היום. מי שרואה את זה נמצא בעמוד עין, פרק בעמוד עין א', סוף הפרק י'. הנה, הקטע האחרון מופיע לכם על הצג. מי שיש לו את זה, זה סוף פרק י', דיבור המתחיל, והנה מידת חסד זו. מידת חסד, ככה מתחיל הפרק, הנה זה מולי. מידת חסד זו בלי גבול, ומידה נקראת על שמו של הקדוש ברוך הוא. מה זה חסד? כתוב שהשם עושה חסד כל היום. איזה חסד הוא עושה? הפירוש של המילה חסד זה חס דלת. חסד, חס דלת. הקדוש ברוך הוא חס על דלים. למה אנחנו נקראים יהודים? מהמילה דלים. למה דלים? כי אין לנו חיים מעצמנו. אנחנו לא חיים בכוח עצמנו. אנחנו עובדים, מרוויחים, אבל החיים ניתנים כל הזמן כחסד חינם. אבל הקדוש ברוך הוא עושה איתנו, עשה עמנו צדקה וחסד, כי אין בנו מעשים, לא בגלל שאנחנו עושים מעשים, או מניחים תפילין, או שומרת שבת, כמו ששלמה המלך, אל תהיה צדיק הרבה, החיים אתה לא קונה אותם בצדיקות שלך. אדרבה, אתה תהיה מדבר בסוף, מרוב הצדיקות שלך. אלא חיים קיבלת אותם בחסד. חס דלת, השם נותן לך. ולכן שאתה עושה חסד עם הבריות, כפי שאמרנו, שאתה נותן צדקה, ונותן לאנשים דלים שאין להם, אתה דומה לבורא. אתה ממשיך את הבורא דרכך, כי אתה עשית, אז מומשך לך חיים חדשים. והחיים החדשים מרגישים אותם בלב. כל הנפילות והמשברים שאנחנו עוברים, כי הכל זה משעמם. למה זה משעמם, דוקטור לירן? למה? אני אגיד לך, לא לירן, שכחתי את השם שלו. למה אתה מרגיש משעמם בחיים? כי אתה מזיע, אתה נושם את מה שהזעת אתמול. אתה מזיע, מוציא החוצה, ושאתה לא מביא חיים חדשים, אתה נושם את הזיעה שלך. לכן את מרגישה הכל איך מגעיל, לנשום זיעה זה מגעיל, חבר'ה. הגמרא אומרת, להריח זיעה זה כמו לשתות שתן. כשאת לא מביאה חיים חדשים, זה לשתות את השתן של הידיים, וכנ"ל של הגוף, כי הוא מזיע גם פנימה. אז צריך חיים חדשים, אני לא רוצה לנשום זיעה, אז צריך להביא חיים חדשים. איך מביאים חיים חדשים? חסים, לחוס על דלים. כשאת עושה חסד עם מי שאין לו, את ממשיכה מהקדוש ברוך הוא, ימשיך לחיים חדשים. אם לא עשינו, יש לנו אותם חיים של אתמול. אנחנו חיים מהחיים של אתמול, לא של היום. והיום הוא היום. היום זה יום חדש. יום חדש, חידוש. ולכן כל יום בבוקר הנהגה. כל בוקר מוציאים שטר, שמים בקופה, לפני התפילה. לפני התפילה. ואז תרגישו ריח גן עדן בבית. גם בכם, הריח הוא לא מבחוץ, הוא מבפנים בה. ריח גן עדן. מי אמר למי ריח גן עדן, אתם זוכרים?
שיצחק בא לברך את יעקב. אז הוא התחפש וזה, מה שהיה שם, כל התרגיל שהוא עשה שם. ואז הוא אומר לו, הריח כריח גן עדן. ככה הוא זיהה שזה לא עשיו. ריח לא צריך לשים בושם. אדם שהוא חכם, שהוא חדש, הוא מריח טוב. עד רגע, הגמרא אומרת שחכם, אחד שלומד תורה והוא שם בושם, זה גנאי בשבילו. נקרא גנאי. גבר ששם בושם זה גנאי. למה? זה אומר שאין לו חידוש. הוא בפנים לא מתחדש. כי הוא לא עושה צדקה. כנ"ל גם אצל האנשים אחרים. טוב, בוא נראה איך הרבי אומר. אנחנו מסיימים את הפרק בשעה טובה. והנה מידת חסד זו בלי גבול, ומידה נקראת על שמו של הקדוש ברוך הוא, חסד. חסדי השם, חסדי השם, כדכתיב, וחסד השם מעולם ועד עולם. השם עושה חסד מעולם הנסתר לעולם הגלוי, מעולם ועד עולם. ברוך השם מעולם ועד עולם. הוא מביא אור מעולם הסתום והנעלם לאור הגלוי. וזה החיים. אם אתה ראית ג'וק, יש פה חסד, כי הוא חי הג'וק. ראיתי איתו נכון, אל תרגיע אותו יותר, הוא חי. השם מחיה אותו, הוא מעביר לו חיים. נכון, שלא יישב איתנו בזה, אז נוציא אותו, אבל הוא חי. כל הזמן אתה רואה חיים, הכל פה חי. זה חסד החיים. וזה נקרא חסד מעולם, וזה מה שהבורא עושה כל הזמן. 24 שעות. חסדי השם. כדכתיב, וחסד השם מעולם ועד עולם, כי הגם שכל ישראל הם רחמנים וגומלי חסדים, ברם, הרי ידוע, ברם זה ידוע, יש גבול ומידה לרחמי האדם. אבל הקדוש ברוך הוא נקרא אין סוף ברוך הוא, ולמידותיו אין סוף, כדכתיב, כי לא קלו רחמיו. מה שאמרנו בהתחלת המאמר. חסדי השם לא תמנו, כי לא קלו רחמיו. אין סוף לרחמים שלו. הוא כולו חסד. אדם שגם מרחם, הרחמים שלו מוגבלים. הוא יכול לעזור, לתת כסף, כן, אבל יש לו איזו הגבלה מסוים. גם 100%, אני חייב להשאיר 1% בשבילי. אז הוא אומר, את הקדוש ברוך הוא, זה לא קלו רחמיו. ולכן מידת החסד היא מידתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא העביר את זה אלינו גם. ולכן רק על ידי חסדים שאנחנו עושים, אנחנו קונים את החיים. ולכן כתוב רק על צדקה שהיא מצילה ממוות. אם יש דין מוות על איזה ילד במשפחה, חלילה, או לאישה, על הגבר, רק צדקה יכולה להציל את האישה הזאת. כי צדקה זה לעשות חסד, אני דומה לבורא, אני מושך חיים חדשים. וזה שכתב הנביא, אחר החורבן והגלות, חסדי השם כי לא תמנו. אתם זוכרים ששאלנו את השאלה הזאת? חסדי השם כי לא תמנו. מה זה לא תמנו? היו צריכים לכתוב חסדי השם כי לא תמו. לא נגמרו. מה זה לא תמנו? פירש, לפי שלא תמנו, שאין אנו תמימים ושלמים, בלי שום חטא ופגם בנפש ובעולמות עליונים, על כן צריכים אנו להתנהג בחסדי השם בלי גבול ותכלית. מה זה לא תמנו? שאנחנו לא תמימים. אין צדיק בארץ ולא יחטא. אם הקדוש ברוך הוא יבדוק אותי, הוא ימצא אצלי יותר חושך מאשר אור. כי אני בן אדם. והקדוש ברוך הוא יודע שאני בן אדם. גם הצדיק חוטא, הוא יודע שהוא בן אדם הצדיק. וזה טבע שלנו. לכן מה אומרים לך, ישי, כן? כמה צדקה? בלי סוף. אם אתה רוצה לשמור על הילדים שלך, ואתה לא שומר עליהם, אי אפשר לשמור אותם עם ידיים. הוא הולך לבית ספר, זה לא בידיים שלך כלום. צדקה. כי אני לא תמנו. מה זה לא תמנו? אני לא תמים, אני לא שלם. זה נקרא לא תמנו. עכשיו זה מסביר לנו כל המאמר שאמרנו בהתחלה. חסדי השם כי לא תמנו, שלא היינו תמימים, לכן אנחנו צריכים להתנהג בחסדי השם. כמה חסד השם עושה איתי? 10%, 20%, כמה הוא עושה איתי? הוא עושה איתי 100%.
אם הוא יעשה איתי 10%, אני אהיה נכה. תיזהר לנסות הקדוש ברוך הוא ב10%. שאתה נותן את ה10%. ויש מישהו אמר, אני נותן 10%, אני רוצה להיות עשיר. גם לעשות ולנצל את הקדוש ברוך הוא. זה משהו עסקת חבילה. השם ירחם. יש לזה הסבר, אני לא אסביר את זה עכשיו בשיעור הבא. למה כתוב אל תעשר כדי שתתעשר? זה לא שתעשה איתי עסקה חלילה. עם השם לא עושים עסקים. כן? אלא מה? בגלל שאנחנו לא תמנו, לא תמימים, אנחנו צריכים להתנהג בחסדי השם. כמה? כפי שהוא עושה. כמה הוא עושה? אני בעל תשובה. גם צדיק הוא בעל תשובה. הוא לא תמים. לכן הוא אומר, תתנהג כמוהו. בלי גבול. ואחרי שמישהו פעם, שואלים אותי כל פעם באינטרנט, בזה שאלות, זה הרב, כמה לתת? אני כבר לא אגיד את זה, אני אשלח אותך לפרק הזה, למה אתה שואל אותי? הנה הוא אומר את זה פה. ההלכה 10 זה לצדיק שהוא נולד יסוד, לא לאדם כמוני וכמוך וכמוך. בלי גבול, למה אני נותן בלי גבול? כדי לעורר עלינו רחמים וחסד עליון, שהוא רב חסד. אני החסרתי הרבה שנים, אני רק הגעתי עכשיו. אז אני צריך להשלים את 30 שנה שהייתי בחוץ, עם כל הדרק שעשיתי. איך אני משלים? אני נותן, אני משלים, לא עם 20%. ואם מישהי תבוא תפקע לך, והוא יפקע לך וכואב לי, ואין לי אוויר ולא שלמתי שכירות, אז תגיד לה, לכי קודם כל תעשי צדקה כמו שצריך, והשם ייתן לך כסף לשכירות. אני לא אחראי וגם לא יכול לשמוע את הבכי שלך. אני יכול ללמד אותך, להפנות אותך לפרק. כן? ורב חסד ורחמים בלי גבול ותכלית. כמו שכתוב, כי לא קלו רחמיו. וזהו שאמרו בתנו ז"ל, אין ישראל נגלים אלא בצדקה. שיעשו גם אם יהיו פטורים מדינה. כי אין בן דוד בא עד שתכלה, מישהו זוכר? פרוטה מן הכיס. מה הכוונה? הפסוק, הנביא אומר, אין בן דוד, בן דוד זה משיח, אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. מה זה אומר? נתתי צדקה. וזה המשיח שלך. לא הליכי אדוננו ולא הסטיקרים, הם הביאו בחוץ, זה פרסום טוב. לא אמרנו, חלילה. אבל אני רוצה משיח בחיים שלי. אני רואה אנשים רווקים, אחי אדוננו, אישה בלי ילדים, אישה מוכת גורל, ובעלה שם לה שלטים על האוטו, ועל לא יודע כבר על מי שלטים. בלי ילדים, היא כמו מתה האישה הזאת. אין בן דוד בא, תעשו צדקה. ואז המשיח הפרטי שלנו יבוא הביתה. גאולה פרטית וגאולה כללית. הבנתם? ומי ייתן לי לחיות? אל תדאגו. חסדי השם לא תמנו. אני אתן והוא ייתן. הוא ימשיך לי כל הזמן חיים. כל הזמן ימשיך לי חיים. ונזכה בעזרת השם לגאולה הפרטית והגאולה הכללית. אמן כן יהי רצון. אני חושב שהפרק הזה, עכשיו לגבי מה אני רואה, כן. כן, אפשר לכתוב על הצג, אבל בסדר, אם מישהי כתבה פה על הטלפון, בסדר, לא צריך, אל תכתיב, היא כותבת כמה, אבל כבר למי ואיך זה נושא בפני עצמו, הגמרא מדברת על זה, יש חלוקה גם ביורה דעה, שולחן בטור, ששם מוסבר, אז אני אתמול אמרתי בכללות, בלי להיכנס לפרט פרט פרט, שזה נושא בפני עצמו, מאוד רחב. הצדקה הראשונה זה שיהיו עניים הגונים. הצדקה השנייה, שיהיו עניים. השלישית זה חולים. החולים זה לא הראשון. הצדקה הראשונה, עניים הגונים. מה הגמרא מגדירה עניים הגונים? אלה שלא עוסקים בתורה, זה העסק שלהם. והם מלמדים תורה ומחיים את האנושות, הם נקראים העניים הגונים, וזה הצדקה הכי נקייה. שלב השני זה עניים לא הגונים, זה עניים שהם לא לומדי תורה, ואין להם יכולת לקלקל את עצמם, ואתה רואה שחסר להם, כן, אבל זה לא העיקר. העיקר זה לומדי תורה, כי עליהם עומד העולם. הם מחיים אותך ואותנו.
ואחר כך זה יורד אחר כך לכמה דרגות, אני לא אתן את הדרגות עכשיו, צריך ללמוד, זה פרק בפני עצמו, רק מה עניתי בכללות לנושא הזה, שבאמת זה מה שהרבי הזקן אומר, ואת זה אנחנו נתחזק בעזרת השם בחודש אלול, שיהיה לנו בעזרת השם כתיבה, חתימה טובה, ובאמת, והרבי אומר כתיבה וחתימה טובה עכשיו. אל תחכו עד ראש השנה, אל תגידו מחר, היום, היום, היום. היום הכתיבה וחתימה טובה. היום אומר השם אני אגאל אתכם, היום. אל תחכו עד יום כיפור. יום כיפור זה מי שלא איחר את הרכבת. כן? אין לו כבר נשימה, הוא שם בגדים לבנים, ובסדר. אבל ומה ההוכחה שהיום? כי ביום כיפור, על יום כיפור כתוב להשביעם ברעב. מה זה להשביעם ברעב? מה זה נקרא להשביעם ברעב? יש יום אחד שאדם לא אוכל והוא נהיה שבע מהרעב, להשביעם ברעב. לא כולם מרגישים את זה. מי שבאמת עשה עבודה באלול ועשה צדקות, באמת הכין את עצמו, הוא מגיע ליום כיפור, הוא מהרעב נהיה שבע. מי שבא כל החודש הלך רק לעבודה והכל אצלו רגיל, רק עבודה ורק סביב עצמו, הוא מגיע יום כיפור, איזה יום מקולל, אתה תרגיש, ככה הוא מרגיש. ושהוא צם, הכל קשה, אין לי אוויר, יוצא בחור, הוא שם פסמים באף, פסמים באוזן, אולי יהיה לו איזה קצת חביר, ננשום. זה הכל תלוי מה עשית באלול. עשית עבודה, אתה תרגיש רעב, שבע מהצום. והצום יהיה קל. יהיה קל. הבנתם? ואז תרגישו את התפילה כתפילה. לכן יש לנו את חודש אלול. חודש ההכנה לקראת הימים הטובים הבאים אלינו, ושכולנו ניכתב לחיים טובים וניחתם לחיים טובים, אנחנו ויוצאי חלצינו וכל מי שסובב סביבנו, ובמיוחד האבות, אבא, מי שיודע מה זה להיות אבא, זה לחיות עם כולם, כל הילדים, כן, מה כבר נש... הקטע פרוטה מהכיס, שאת נותנת צדקה, אז אומרים, עכשיו את רוצה את הגאולה. את רוצה את הגאולה שלך, בן דוד. בן דוד זה משיח. את רוצה. עכשיו מישהו בא, ביקש ממך 20 שקל, זה אני הגון. אני אומר שאת יודעת ואת בדקת, את יודעת כבר לזהות. אני מדבר עם שיודע לזהות. זה לא סתם כל ההומלסים באים ומנצלים אותך. דיברתי שעברנו את השלב הזה. נתת צדקה, רגע, אבל אין לי שקל, לא נשאר לי שקל. היה לי 100, נתתי 100, נתתי לישיבה. בדרך כלל נותנים תמיד אנשים לרבנים שלומדים איתם, והרבנים יודעים לחלק, כי הם מכירים את ההלכות יותר טוב ממני. נתתי, ופתאום, איך שירדתי מהזה, פתאום בא לי מישהו במדרגות, נשאר לי 10 שקל, 10 שקל האחרונות במדרגות, וראיתי באמת אדם, הוא הראה לי פתק של חתונה של הבת שלו, הוא דופק בדלתות, בא עם אופניים, כן, דופק, צריך חתונה לחתן את הבת, הוא גייס קצת, הוא צריך, נו, הוא אומר, תני משהו, יש לך מה לתת לי? את מחפשת בכיסים, נתת לרב 90, נשאר לך 10. טוב, נתתי 10 אחרונות. אבל ראיתי שזה אמיתי, ראיתי מכתב, וזה מהרב שנתן לו, הוא צריך לאסוף לחתונה של הבת שלו. כמה נשאר לי? כלום. זה בן דוד בא. זה המשיח שיבוא אלך ביציאה מהבניין הזה. זה נקרא בן דוד בא. וזה קשה, נכון זה קשה? לתת אוכל, להניח תפילין, זה קל חבר'ה. אני לא ראיתי בן אדם שהוא מניח תפילין והוא מתגאה בזה, לא ראיתי אדם כזה. ולא בציצית שאתה שם עליו. שאתה מחיה אנשים. לא חלילה, לא, באותו רגע, זה באותו רגע, זה לא להיפטר חלילה. זה נקרא להיות פיזור. אני פשוט מכיר את ההלכות, אני אכנס לזה, זה לא ייגמר, אני מכיר את זה, זה גמרא. היה לי 100. ולא עכשיו קיבלתי משכורת, אני הולך לגמור אותה. בטח שלא, חלילה. יש לי 100, שילמתי את ההוצאות שלי, יש לי הוצאות, שכירות, שילמתי, עכשיו נשאר לי 200, וזה מה שעכשיו. יש לי 100 בבית, השארתי אותם שם, ויש לי 100 בכיס. באתי, נתתי 80, השארתי 20 בשבילי. בא מישהו בכניסה, בדרך, הראה לי מכתב, הוא מחתן את הבת שלו, הוא אומר לי, תעזור לי משהו. אז אני אומר, ראיתי, אמיתי, אני עוזר, קח 20. רגע, לא נשאר לי כלום. וואו, זה קשה. אני אומר לכם, אני ראיתי, נסעתי עם נהג מונית,
אתמול, והוא סיפר לי את הסיפור הזה, הסברתי לו, הוא שאל אותי כמה צדקות נותנים, והוא לא אחד חרדי או דתי, עם קסקט כזה, מניח תפילין, ברוך השם. הוא אומר לי, אמרתי לו, אני רואה שבאוטו שלו הוא לא חבר בשום חברה. אמרתי לו, איך אתה מקבל נסיעות? הוא אומר, חמדולילה, השם שולח לי נסיעות, חיתנתי את הילדים שלי, הילדים שגנו בתים, בן אדם נוסע. כאן בשכונה, זה לא שהוא עושה נסיעות עד אילת ועד סן פרנסיסקו. כאן הוא עושה נסיעות. כמה עולה נסיעה? 20 שקל? 15? 30? הוא אומר לי, ברוך השם, חיתנתי 4 בנות עם המונית הזאת, ואין לי אפילו חברה, אין לו מכשיר קשר. אין לו מכשיר קשר. יש לו טלפון, לא מכשיר קשר. אמרתי לו, הוא אומר לי, חמדולילה, יש לי אמונה תמימה באלוקים. הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך סיפור, כבוד הרב. הוא שעה, דיברנו על צדקה, הבאתי לו את התניא הזה, למדתי איתו במונית את הפרק של אתמול. ואנחנו נוסעים, ואז הגענו לאיזה מקום, הוא אומר לי, אתה לא מאמין. תספר לי סיפור, אני הייתי רעב, הלכתי לאור יהודה, זה היה פה, הוא נסע לאור יהודה, לא רחוק מכאן, והלכתי לקנות פלאפל. כן? היה לי בכיס, בא לי פלאפל, אני בדרך כלל אוכל בריא וזה, אבל בא לי איזה פלאפל חשק כזה, אתה יודע, ראיתי אותו כבר בדמיון, את הפלאפל. קציצות החמות, הוא מתאר לי את זה, הוא ספרדי כזה, יודע לתאר את זה. הוא אומר לי, עמדתי בתור, עמדו שם, יש איזה פלאפל אחד באור יהודה, הוא אמר לי, אתה חייב לאכול שם, כשר מהדרין, אבל טרי, הוא אומר לי, משהו לא מעולם הזה. הוא שם לך שום, שם לך חריף, משהו לא מעולם. אמרתי לו, אני אלך פעם לשם, אני מכיר אותו. בכל אופן, הוא אומר לי, אני עומד בתור, עצרתי את המונית, הייתי, מה זה רעב? מבטיח לך. כן? אבל לפני זה הלכתי הביתה. באתי הביתה, אשתי שוטפת הבית, זורקת מים המדרגות, וזה אמרתי, עזוב, אני לא רוצה להתאמת איתה, הייתי רעב, לא רוצה לעלות הביתה. חזרתי למונית, 20 שקל היה לי. אין נסיעות. אני עולה, עמדתי בתור, קודם כל לאכול טוב, פלאפל אומר לי, 14 שקל. בכית, 6 שקל. 20, לא. הוא אומר לי, כל הכסף שהיה לי במאפרה, אין לי כלום. אני עושה נסיעות, כל פעם מרוויח. ויש לו בית, והוא קנה לילדים שלו. כן, כן, סיפור אמיתי. קיצור, אז הוא הולך, עומד לתור, הוא עומד לידו, איך שהוא מגיע כמעט 2 לפני הפלאפל, כבר הוא רואה כבר בדמיון את הקציצות, ואיזה ביס הוא נותן שם, וכבר הוא, איך הוא עושה נטילת ידיים, הוא מכין את הטישו, הוא חייב לעשות נטילת ידיים. עומד לידו איזה ילד, אומר לי בן 10, מושך לי ביד, לא שמתי, הסתכלתי, הוא אומר לי, קנה לי פלאפל. קטן, ככה אומר, 8, 10 בערך, עם כיפה גדולה. וואו. אמרתי לו, טוב, קנה לך פלאפל. הוא אומר לי, איך הרגשתי, השתגעתי. עכשיו הרגשתי שאני משתגע. ואני רעב, הוא אומר לי, אתה לא מבין? הוא אומר, ירדי כבר ריר מרעב. עמדתי בתור בשבילו. החזקתי לו את היד. אחרי שקניתי לו פלאפל, אמרתי לו, טוב, אתה רוצה לשתות? לא, לא, לא רוצה לשתות. אמרתי, לפחות לשתות, יש לי שתייה. אבל אמרתי, ניתן לו. קניתי שתייה, בקבוק, הוא ויתר לי, נתתי לו את הפלאפל, היה מבסוט, ואני רואה אותו איך שהוא שם אותו, תזנתי את ידיים, ואני רואה, ואמרתי, אומר לי ככה, בערבית, הוא יהודי, הוא עיראקי, חמדולילה, תודה להשם. הוא אומר לי, יצאתי, הלכתי למונית, ואני רעב, לפחות שתיתי את הכל, ככה ירגיע אותי קצת, אבל אני רעב, הוא אומר לי, עכשיו לעלות הביתה אני לא יכול, מה אני אעשה, וזה, התחלתי לחשוב, ופתאום התחלתי להסתכל בניירות שלי, היה לו ניירות, בסדר את הניירות וזה וזה, היה לו חישגג, שהוא קנה אותו, לא בדק אותו. הוא אומר לי, אולי זה המזל, עמד בתור, הוא לא הזזתי את המונית, הוא אומר לי ממול, הלכתי, רצתי ממול, נדעתי לה לבדוק את זה, 70,000 שקל. 70,000 שקל, הוא אומר לי. נשארתי רעב. אז אמרתי לה, זה טוב,
תביא, אני רעב, אני אקנה שוארמה. הוא אומר לו, לא, זה במשרדים וזה. אז הוא מכיר אותו, אמר לו, טוב, תן לי 100 שקל על החשבון, אני אתן לך 200. אז הוא אומר לי, הוא נתן לי 100 שקל. הלכתי, קניתי שוארמה, איזה שוארמה, חבל לך על הזמן. הוא אומר לי, 70,000 שקל. הוא אומר לי, סיפורים כאלה, אני יכול לשבת איתך, כבוד הרב, לספר לך עד הבוקר. מה שעברתי, הוא בן 60 כמעט, מה שעברתי בחיים שלי. אדם פשוט. וואו, איזה משהו. הוא אומר לי, אני לא כמוך חזקה, אני בסדר, זה מה שאני יודע, אני רק, אתה יודע, פלל בנץ, תפילים, זהו. אבל צדקה, אומר לי, זה משהו שאבא שלי השריש את זה בנו. כשהיינו קטנים כל הזמן. כל הילדים, האחים, האחיות שלי, כולנו המצווה הכי חזקה אצלנו. חבר'ה, שנזכה לעשות חסד, חס דלת, למי שאין, והשם יעשה איתנו חסדים חדשים כל הזמן. אמן כן יהי רצון. לא לשכוח, חבר'ה, להעביר את זה לאחרים, כן? את הסיפור הזה. את מה שלמדנו, נקודה. תעבירו גם אתם, שלאנשים אחרים יהיה טוב. תדאג שלמישהו אחר יהיה טוב, תעשה איתו חסד, השם יעשה איתך טוב. הוא יעביר לך את כל החיים החדשים דרך הבן אדם שעומד מולך, דרך יהודי, אהבת ישראל. ונזכה לחיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות. אם יש למישהו שאלה, וזה שישאל אותה עכשיו, אם לא עכשיו, אם יש איזו שאלה פרטית אישית, בבקשה לשלוח לטלפון 058-5215-770, 058-5215-770, תשלחו את זה בהודעה, אני אענה באופן אישי, פרטי, כן, אני פה, לכאן, בשאלות לרשותכם, יענה, ינסה להדריך מה שאני יכול, מה שאני יודע, ושנזכה בשורות טובות. מחר בעזרת השם בשיעור הקבוע, 3:30, זה יועבר גם ליוטיוב. זה סוף פרק י'. מחר זה אחד הפרקים הכי גדולים בתניה, י' א'. הוא קצת קשה, אבל אנחנו נאהב אותו. הכי חזקים אני חושב שבתניה. פרק י' א' באיגרת הקודש. מחר בעזרת השם. כל טוב, בשורות טובות, חבר'ה. אמן, חזק וברוך, הרב עזיזה, חזק וברוך. בהצלחה רבה. כל טוב. כן. רגע, היא רוצה לשאול שאלה אישה. מה השאלה? מה רצית לשאול? טוב, אם לא, אני חוזר על הטלפון 058-5215-770, 058, תשלחו שאלה, אני אענה, וגם צורך, אני גם ארים טלפון. אני עונה, אני בדרך כלל עונה גם לטלפון, אבל אני בדרך כלל תשלחו שאלה, אני אגיב יותר מאוחר בערב. בשורות טובות, כל טוב, ישר כוח שהייתם איתנו, נזכה לגאולה פרטית וכללית, אמן כן יהי רצון, כל טוב.